אחד מהדברים שקבענו ואנחנו מנסים, תראו, הרי בסופו של דבר כמעט כל המפנה הזה זה שינוי תרבותי גדול. בכמעט כל נושא שתיגעו בו המפנה הוא שינוי תרבותי. עכשיו אי אפשר לעשות אותו בהינף יד, אבל אנחנו כן מקפידים היום. למשל, הייתה תופעה של חנייה של כלי רכב משטרתיים ב מקומות של נכים. אני לא יודע אם נתקלתם, אבל אתם זוכרים, היה שלב שבו כל פעם שמישהו ראה תמונה, רכב צילם והעלה לפייסבוק, לפייסבוק המשטרתי. ואנחנו עשינו את הטעות הרגילה, היינו מעיפים היינו מעיפים את ה... כל מי שהיה מעלה תמונה כזאת, מיד היו מעיפים אותו מהדף. אבל כחלק מהמפנה, אנחנו החלטנו ש... דוגמה אישית, החלטנו שאנחנו מטפלים בזה. בהתחלה, כשכתבנו ש... איזה טיפול טיפלנו, אנשים לא לקחו את זה ברצינות, חשבו שאנחנו עובדים עליהם. כן, כן, ממש, אתם ראיתם בפוסטים, כל אחד כתב, כן, שמענו עליכם, ממש, אתם לקחתם, עשיתם דוח לשוטר, לקחתם לו את הרכב, הוצאתם אותו לזה, אחרי שהם ראו עוד פעם ועוד פעם, ועוד פעם ואנחנו רושמים פרטים ושמות, ואיזה מכוניות לקחנו ולמי עשינו דוחות, הם פתאום קלטו שזה רציני. תיכנסו לאתר הפייסבוק של משטרת ישראל, אגב מי שעוד לא שם, אני ממליץ לכם בחום. נמצא פה אלון, יש לנו כבר 150 אלף חברים, נכון? 149? 149 אלה. יותר מקורא מעריב הארץ ועוד עיתון יומיים, נכון? זאת אומרת שאנחנו כבר יכולים להתחיל לעקוף את התקשורת כדי להגיע לציבור ולהראות לו את המשטרה כמו שאנחנו מכירים אותה. אז אם תסתכלו טוב היום, מנסים לצלם וכמעט ולא מצליחים, כי אנחנו, אם פעם היו מעלים לנו משהו כמו 30 תמונות כאלה בשבוע, שונות של מספרים שונים, היום כמעט ואין. כי אנחנו טיפלנו בזה, טיפלנו בזה משמעתית, ואנחנו היינו רציניים בעניין והשארנו את כל הפוסטים ולא, ולא מחקנו. וגם מי שככה מדבר לא יפה, אנחנו משאירים אותו שם. אנחנו מנסים אה, להסביר לו ש, אה, שישמור על רמה בשיח הציבורי. אבל לא, לא, הכל פתוח. אגב, אני, אני אומר לכם, זה מהאתרים היותר פתוחים, שקופים, ואתם יכולים לנסות ולבדוק. זה חלק מהעניין של האמון הציבורי, אבל אני מסכים לגמרי.